שלום יוטיוב. אתה יכול ללכת? כי אתה מפריע. אוקיי, אז הורדתי את המסכה בסרטון האחרון, והיום חשבתי לספר לכם על המיקמק שלי קצת. בהתחלה הוא לא היה מנוי, ובחג המולד עשו לו מנוי, ואז עדיין יש לו את המנוי מחג המולד השנה, זה היה מנוי שנתי בגלל זה. ואז קניתי מלא דברים עד שנהייתי נדיר עכשיו. הבנתם אותי? אז תקשיבו שאני היום בבית של אבא שלי, יושן אצלו. אני לא רוצה להגיד לכם למה יש שני בתים, כי זה לא סיפור נעים. אז עכשיו תקשיבו. אז רוצים אני אראה לכם את המקליט. לא יכול סתם. ואוקיי, אז המקליט שלי בהתחלה היה לא משהו מיוחד, אחרי זה קיבלתי כמה דברים טובים נדירים, ואז נהייתי מפורסם, אף אחד לא מכיר אותי, כמעט אף אחד לא מכיר אותי, ואז קיבלתי מיליון דברים נדירים. אז לא יודע, פשוט אני אגיד לכם ביי, כי אין לי עוד מה לדבר, אבל תקשיבו לבדיחה הזאת. רגע, תכף אני אחזור לכם עם הבדיחה. ממש שנייה, לא הרבה. חזרתי, אז תקשיבו לבדיחה. היום היה כל כך חם שאפילו המאוורר ביקש מזגן. טוב, ביי יוטיוב.